כל מה שאתם אוהבים והרבה יותר. מותגים מרהיבים, מיטב אומני ישראל, אלפי משתתפים ומיליוני צופים בארץ ובעולם. פעמוני יובל, אירוע של פעם ביובל. יום העצמאות בערוץ הראשון, הטלוויזיה של ישראל. אני נולדתי לשלום שרק יבוא. אני נולדתי לשלום שרק יופיע. אני רוצה להיות כבר בו. אני נולדתי לשלום שרק יגיע. אני נולדתי לשלום שרק יבוא. אני נולדתי לשלום שרק יופיע. אני רוצה להיות כבר בו. האמונה אשר בלב מתוך תפילה קטנה שיתחשב. יבוא יום, יבוא אלינו, יבוא יום כל ילדינו, יבוא יום ישירו שיר לעולם, שיבוא הוא יבוא. לשירי הקדם אירוויזיון גם גל חדש של להקות רוק ישראליות וצעירות. הראשונה שכבשה את לב הדהרות הייתה טיסלאב. גבירותיי ורבותיי, תפסיקו לכוון אליי. להקת ביטרסי זה עם דנה אדבורי. תפסיק לחבן אליי, תצא לי קצת זמן.
גבירותיי ורבותיי, פינצ'י מור. לתקופת הפאנק ולמקום הכי נמוך בתל אביב, מועדון פינגווין. בבקשה. Sometimes I feel I've got to run away, I've got to get away from the pain you drive into the heart. אנחנו רוצים להודות למעצב שיער נוסף הערב, אבי פדידה. ובהשראת סרט הפולחן הגדול ביותר של כל הזמנים, פר מארון הבגדים של שושנה דמארי, שמלות שנתפרו במיוחד עבורה מאז שנות ה-40 ועד היום. גבירותיי ורבותיי, השמלות, האביזרים וכמובן העגילים של שושנה דמארי. תודה. גבירותיי ורבותיי, ירדנה ארזי. ממטבחה הלבה
ברמן ובן ועל הכאן המובן עומדת לצרף עוד סמלה חדשה לארון הבגדים שלה, והפעם בעיצובו של יהודה דור. גבירותיי ורבותיי, כלת פרס ישראל, הגברת הראשונה של הזמר העברי, שושנה דמארי. שאני מתלוננת, אבל זאת כבר הסמלה הרביעית שאני לובשת הערב, והפעם בעיצובו של דני מזרחי. אישי, ואת העיצובים שלה אי אפשר לפספס. גבירותיי ורבותיי, האישה והתופעה, טוב עלי. לכבוד 50 שנה למדינה, יום עצמאותנו, אנחנו גאים לארח פה על במת זה וזה את להקת אתניקס. יש לי ים של כוח ובן ושחור, לא מוצא מנוח כי אין לי בחורה, שמתי שני קורנטים ושעון קרה
סינמה פרדיזו, זה פשוט סוחט אותי לגמרי. מה זה? את יבשה לגמרי. מצטערת, לא עשה לי את זה. את רוצה להגיד לי שלא הגעת לקתרזיס? ממש לא, וזה גם לא מהיום. אבל רק אתמול בלשבור את הגלים, הגענו לקתרזיס נפלא וביחד. זייפתי. מה? זייפתי, נו, אתה יודע שנשים מזייפות. איך אני לא הרגשתי את זה? אני מאוד טובה בזה. נו, תעביר את הוידאו קצת אחורה, אני אראה לך איך עושים את זה. אז... טוטו. טוטו, אני לא מאמינה. תראה, ואלפרדו שמה. פשוט על היום, וכל הנשיקות האלה, מה שהיה שם. אני לא מאמינה, זה פשוט גומר אותי כל הדברים האלה. אתה רואה, זה פשוט לא בעיה. ממתי את עובדת עליי ככה? עוד מצייד הצבעים. צייד הצבעים? מה, זה היה הסרט הראשון שראינו ביחד, עוד רק התחלנו לצאת, עוד לפני החתונה בכלל. למה את עשית לי את זה? למה עבדת עלי כל השנים האלה? למה תמיד אתם חושבים שנשים צריכות לבכות בסרטים? למה? אתה חושב שאנחנו לא נהנות גם סתם כשאנחנו לא בוכות? אוי, חוץ מזה, אל תתאמן. חוץ מזה, גם אתה עושה לי אותו דבר. בחיים לא. מה אתה בחיים לא? מה, אתה רוצה להגיד לי שכל פעם שאתה בוכה זה אמיתי? תמיד. גברים לא יכולים לזייף בעניין הזה. רגע,
בגבעת חלפון כשהם מצאו נפט. כן, כן, זה היה עצוב נורא. בחגיגה בסנוקר כשיהודה ברקן התחתן, אז זה ריגש אותי, זה פשוט ריגש אותי. אתה לא נורמלי, תכף תגיד לי שגם כששרה לשרון אמרה זה הפרחים לצל, זה קרה אותי, זה פשוט קרה אותי, אז הכל אמיתי. אני לא זייפתי אף פעם. וואו, מזל שזה עבר לך. לא, זה לא עבר לי כל כך. למה, מתי זה עוד פעם קרה? לפני שבועיים. מה היה? כשריטה לא רצתה לשיר את ההמנון, וביבי צלצל אליה ושכנע אותה. כן. והיא תשאיר בפעמוני המלט התקווה. די, אני לא יכולה לראות לך ככה בוחן, אבל אני תכף גם אתחיל לבכות. באמת? מה פתאום, השתגעת? אני מדליק משואה זו בשם כל אלה שאוהבים את טולה, זיניה והפשעה של זיניה. קבלו אותם במחיות של כפיים. אני לא יודעת מה איתכן בנות, אבל אני פשוט רועדת מעצבים. תראו, תראו איך שאני רועדת מעצבים. לא תשאלו אותי למה אני רועדת מעצבים! זיזינה, לא תשאלי אותה למה היא רועדת מעצבים, היא לא תניח לנו. תולה? כן. אני יכולה לשאול אותך משהו? בהחלט, בהחלט. למה את רועדת? שמתי לב שאת רועדת. אני רועדת, כן, מעצבים. מעצבים? כן. כי היא רועדת מעצבים. זיזינה, תשאלי אותה למה היא רועדת מעצבים. תולה, אני יכולה לשאול אותך עוד שאלה? כן, בהחלט. למה את רועדת מעצבים? תודה רבה לך, אלוהים, אבל למה להוציא את הנשמה קודם? למה? משום שראיתי בעיתון את הרשימה של מדליקי המשואות ליום העצמאות ה-50 למדינה. נו? ואני לא מופיע ברשימה. סליחה תולה על שאלה שלי, אבל למה את חושבת שצריכים לתת לך להדליק משואה לכבוד 50 למדינה? כי אני תולה חרמינסקי, אישה לאומית, כל קמת בגופי מעיד על מפנה בהיסטוריה הציונית. יכולים היו לשים אותי שוכבת ערומה במוזיאון של ארץ ישראל ולהזמין סטודנטים כדי למשש, להסתכל וללמוד. ללמוד ארכיאולוגיה, תולה. אני הרבה יותר לאומית ממך. את יודעת שאני צנחתי במיתלה? כן, כן, עד היום במגירה יש לי כנפונים עם ריקה אדום. והם סופגים טוב, כמו שאומרו בפרסומת. זיזינה, אם את היית גבר, היית יכולה להיות אביגדור קלנין. עם כל כבוד לכנפונים שלך ולמיתלה, אבל את לא השתתפת במבצע אנטבה. את היית במבצע אנטבה? איזו שאלה. אני הייתי הצ'ופר של סיירת מסקל כשחתרו במבצע. טולינקה, זה בגלל שאת דומה לידי עמית. וכמה זה עלה? מה? המבצע אנטבה הזה, כמה זה עלה? כי יש היום מאוד מבצעים טובים. יש מבצע לרודוס, יש מבצע לטורקיה, ואומרים שאין אבטלה. זיזינה, את יודעת יש המון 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 אנשים שתרמו מוח שלהם למדע. אצלך זה צריך להיות הפוך, מדע צריך לתרום לך את המוח. תודה, אבל שתדעו לכם, אפרופו תרומה, אפרופו התנדבות, אני תרמתי הרבה למדינה במבצעים סודיים. נו? סנדי ממוסד שפיתתה ואנונו. את סנדי מהמוסד? אני כמעט סנדי מהמוסד.
מה זאת אומרת כמעט? רחוב ביאליק בתל אביב ואתם מכירות? מכירות. אז זהו, אז בת של אחותי גרה שם. והיא סנדי ממוסד? לא, לא, היא לא סנדי ממוסד, היא חווה קוראים לה. וחווה היא עובדת בתור שיננית אצל רופא שיניים. שאשתו היא עובדת בטכניון, והיא שם מאוד אינטליגנטית. את מכירה אותה? לא, לא מכירה אותה, אבל הבת אחותי סיפרה לי. השיננית? לא, אחותה. והיא סנדי ממוסד? מי, השיננית? לא, אישה של רופא שיניים. יכול להיות, אני לא מכירה את השם שלה. איפה היינו? ז'זינה, את מנסה להסביר לנו מה הקשר שלך לסנדי ממוסד. אז בת אחות שלי, היא עובדת שיננית אצל רופא שיניים, שקוראים לו דוקטור בר. וכל פעם שאני נזכרת דוקטור בר, אני חושבת על סנדי בר. וסנדי זה כמו סנדי של מוסד, בר, בר בנונו, כל אלה. נו! זהו, אין לי יותר מה להוסיף. את יודעת, בשביל המוח שלך, זה כמו לתת קובייה הונגרית לעיוור בלי ידיים ולחכות שהוא יסדר את זה. הוא לא יצליח. האמת שבזמנו הציעו לי להיות סנדי ממוסד, ועשו לי אפילו אודישנים. אני הייתי צריכה לפתות את כל המוסד, אחרי זה לפתות את כל גברים בשבק, אחרי זה לפתות את כל המשטרה הצבאית, את מגן דוד, את מכבי אש, את התעשייה האווירית, את בזק, את העובדים של בזק, את מקורות, את עובדי ה... אולה, את עשית משהו בשבילך מדינה בעמידה פעם? זה דווקא היה עם עובדים של חברת חשמל. לא נשנה. כן. גבירותיי ורבותיי, אני גאה להזמין את האחד והיחיד, את... אני מתרגשת, גבירותיי ורבותיי, דודו טופז! מה שלומך? שלום. אני לראות אותך. אנחנו לא מתנשקים לך ליד כולם. נעים לי היה. תולה, דודו. כן. תולה, אפילו אני מתרגשת. דודו, אנחנו היינו רוצים לשאול אותך כמה שאלות. אתם יכולים לשאול אותי שאלות, ויש לי גם כמה שאלות לשאול אתכן, אבל כל זה רק אחרי ה... כמו עלה שביר ודק המתמוסס באור, כמו הרוח שסדק את כל המיית התור, כמו גלגל בתוך גלגל באופני הסתיו, כמו טלטל בתוך טלטל אני בזרועותיו, כמו גלגל בתוך גלגל באופני הסתיו, כמו טלטל בתוך טלטל אני בזרועותיו. הולכת לשיר, בתור ריטה, מה? אני אעשה עכשיו דיאלוג של זמרות שמארחות אחת את השנייה. מרגו קצת מעליבה את ריטה בסיום, הקטע.
אז אם תשמעו את קורין אלעל, את זהבה בן, את חווה אלברשטיין, את ריטה, שאני קצת ביחד. שכחתי אותה היום, אבל אני מקווה שאת צולחת לי. כן, פחות או יותר את... זה הדרן של המופע שלי החדש, מה שתראו. את מוזנת ללכת עכשיו לקום, לגשת לבמה, ואנחנו נראה אותך במחרוזת חיקויים. בבקשה. עכשיו אתה בבית, עכשיו אתה שם. הילדים קופצים עליך, הם הכי יפים בעולם. זה אבא בן. אתה נמס פורס ידיים, אתה מאושר ממש. קורין אלעל. ועוד מעט תשמע סיפור מהספר החדש. אחלה. לבד על הגג, שבתות וחגים. לבד, לבד, שבתות וחגים. מרגול. אלן, מה? זו חווה אלברשטיין, מה קרה לכם? מה זה מה? שלום. שלום. אני נוסעת. יאללה סעי. אני לא רוצה שתלוו אותי הלאה. כן. לא שיש לי אשליות בקשר ללונדון. לא. לונדון לא מחכה לי. כן. גם שם יהיה לבד. אז תהי לבד. מה קרה? מה הקטע? מה? גם שם יהיה לבד. אז מה? אני כל החיים שלי לבד. מה? מה הקטע? או! הנה הקטע שלי. לא, לא הבנתי מה הקטע מקודם. אומרים לי מה הכל בכלל, מה? חשבתי גם שילוב מחשימו עושה לי עוד חרטה עם הפספסים שלי. אימא, בתוך המעגל, איפה אתם? אני אוהבת לחרטט ועל כולם להסתלבט. אימא, אפילו על עצמי, איפה אתם? אני מרגולה גדולה, תראו אותי בפעולה, עושה פה אשכרה חפר, אחלה הילולה, איפה אתם לא שמעת? אני מרגולה גדולה, תראו אותי בפעולה, עם כל החרטה ברטה, בלה בלה חרטה. כן, דאבה לכם. איזו, איזו הפרסייה הנחמדה ריטה, בואי נשמע את זה עדינה, בואי. אתם רואים, אני לא חתכתי את הבריטים כמו שטויות האלה שהם העיתונים. אוקיי. ערב כחול עמוק תולה עגיל. אוקיי, זהבה, בואי שוב, בואי. הוא מעשן תפרחת, קטורת של הזדרחת. אומרים הזדרחת. מה הזדרחת תפרחת? זה חרוז, לא? אז מה, גם תחת זה חרוז, ואני לא אומרת את זה. כל הכחול העצם, כל העמוק עם קצם, בעלי בזאת הפעם, ייפול על מרגול, למות עלייך, אפקה לקיבקי, למות למות עלייך, לזכר ערב שלא יחזור. כשיש שניים מחליפים מבטים בעיניים, זה זיווג שנולד בשמיים. רמי קליינשטיין, אתה אנגי. בואי יעל בר זוהר. אני? מה אני אגיד? לא יודעת. ככה זה כשיש שתיים, אני יודעת, מזריקים סיליקון לשדיים. לא יודעת, סתם, נו. זה זיווג שנולד בשמיים, זה מה שגורם לי לבכות. מה קרה? מה קרה? מה רציתי לה? מה את אומרת? היא נעיבה? וואי ריטה, יו, שלא נשמע אותי, זה הביטחוק, תעשי לי טובה. יו, איזה הדינה, אבל את החרטה שלי, ידעת מה הרבות זה ביטחוק, תה. יודית, לך תחליפי אותי. סיפור
יושבת ראש של אגודת ידידי אילן. היא אחת מהנשים המצליחות ביותר בארץ, והיא החלה את דרכה כדוגמנית. פנינה רוזנבלום הפכה לאשת עסקים והקימה חברת קוסמטיקה. הערב, באופן חד פעמי... מציג נטמת היורמים. אני פשוט אוהב אותך, פשוט מאוד אוהב אותך, חושב עלייך בלילות ובימים. אני פשוט אוהב אותך, פשוט מאוד אוהב אותך, ולא אכפת לי להשתתות קצת לפעמים. שמעון דהן מציג סמלת ערב בשחור לבן. לתמונה הסופית המשפחתית של עולם האופנה. תודה רבה. להקים מפעל הגרלות שכל הכנסותיו יופנו לצורכי העיר. הממשלה מאמצת את הרעיון, וכך בא לעולם בכור מפעלי ההגרלות בישראל. מפעל הפיס. למה פיס? בעקבות הכתוב במסכת יומא, שלא יהוא תורמין את המזבח אלא בפיס. ההגרלה הראשונה נערכת ב-16 באוקטובר 51. מחיר הכרטיס לירה אחת. 100,000 כרטיסים נחטפים מיד. ההצלחה סוחפת. דוכני מפעל הפיס צצים כפטריות אחר הגשם והופכים לחלק בלתי נפרד מן הנוף הישראלי. מההתחלה צנועה יחסית הלכו הגרלות מפעל הפיס והשתכללו. מספר כרטיסי ההגרלה הוכפל ושולש, ולכרטיס נוסף הזוטר.